ושוב הגענו לאותה דקה בתוכנית שבה אני מסתובבת לקיר האבדון ורואה מה התרחש פה. עמוס שוקן, מול עיתון הארץ, הרוצחים בחליפות, אלי ישי, גדעון סער, גלעד ארדן, אריה דרעי, מירי רגב, איילת שקד, בנימין נתניהו. מי הם הרוצחים בחליפות? אלה ראש ממשלה ושרי מדינת ישראל שהגיעו להסכם להעביר מסתננים למדינה שלישית, שעכשיו אנחנו יודעים שמדובר ברואנדה, שאגב, היא לא הפנצל, אוקיי? מדינה שהיא ידעה הרבה מאוד בעיות, אבל אתה יודע, זה ההסדר שמצאנו, ועמוס שוקן קרא למעשה הזה רצח. ובואו נעשה איזשהו תרגיל. אם חברי בנצי גופשטיין היה בא ואומר רוצח על ראש הממשלה, או על שר הביטחון, או על שרת המשפטים, מה היה קורה? חמש לפנות בוקר הוא דופקים לו בבית, ואומר, אדוני, חקירה. מזמינים את כל התקשורת. מהיר אותי. כבר מזמינים את כל התקשורת, עושים את הרם גדול, הסתה, זה חמור. למה עמוס שוקן לא מזמינים אותו לחקירה? לא מבין את זה. איתמר, הציוץ הזה הוא לא נשאר, נכון? על הקיר של עמוס שוקן, אני כשבדקתי בצהריים, יש שם איזה 15 לייקים, לא מבין שמישהו סתם. התעוררתי בצהריים, אז אני לא הייתי עד לכל התהליך. מישהו עשה עליו פולו? בימין אוהבים את המאנצ'יז האלה. שימון היה הראשון, באמת. שימון היה הראשון, הנה אני אתן לך קרדיט שימון. תשמעי, האמת שאין מילים, האיש הזה, צר לי להגיד את זה. מדובר באיש אנטישמי, רע, מרושע, חסר ערכים. מסית. שמסית. נכון, בטח. שכל מה שמעניין אותי. מילים יכולות להרוג. לא יכול לקרות כלום. מילים יכולות להרוג. אני לא חושב שיקרה כלום, אני לא חושב שצריך לחקור אותו, אני רק חושב שצריך להגיד את האמת. האיש הזה והעיתון שלו איבדו את הצפון, לא מעניין אותם כלום, למעט שיכנס להם קצת כסף מהקליק בייטס האלה, והשנאה התאומית שלהם לכל מה שהוא לא אוהב. עמוס שוקן, זאת אמירה שאני לא מסכים איתה, מכמה סיבות. בדרך אגב, גדולי הרוצחים בעולם הלכו עם חליפות. בוא נתחיל בזה. אין כזה ניגוד, זה מראה מאיפה הוא בא וכאלה. מצד שני, עמוס שוקן, איש יקר שאמור לקבל פרס ישראל לחופש הביטוי, זכותו להגיד מה שהוא רוצה, והעיתון הכי טוב בארץ זה מה שאתם קוראים לו אל-ארד. אפילו אם הוא השתגע, שרוצים לקרוא משהו רק באל-ארד. ואת יודעת שאין סיכוי שאני אכתוב שם אף פעם, נכון, אירית? לא ייתנו לפרחח כמוני. למרות זאת, הצילות נפשי, היקית, אני אומר לך אחלה עיתון, אני אומר את זה כבר שנים. היקי הם אוהבים רק אחד את השני, גם ארי יקי וגם שוקן כמובן. אין ב... את יודעת מה? הם לא אוהבים אפילו את עצמם. תקשיב רגע, אין בעיה. אני חציגה לציינת. אין בעיה עם חופש הביטוי. אני לגמרי בעדך, ויש לי המון הערכה לעיתון הארץ, שהוא שם את הדברים על השולחן, אומר זה אני, זו האג'נדה שלי. זה טוויטר, זה לא... זה החמאס. אבל כשאתם באים ומתלוננים... אני לא. שאתם... הם, תגידי להם. כשהם, כשהשמאל, כשעיתון הארץ, באים ומתלוננים שכל ביקורת כלפי הנשיא ישר הסתה לפגיעה, לאלימות והכל. ופה במקלדת אתה כותב רוצח, בעיה נורא גדולה. אני בעד להסית נגד כולם. אני כל כך שותפה לרעיון המקסים של ארי, ולכן אנחנו נעשה לנו רשימה של אנשים להסית נגדם. אם כי נזכור מילים יכולות להרוג אותם. תמיד. כן, ממש. מבטים. יושבים פה דרך אגב שני מסיתים. איתמר, מבטים יכולים להרוג.